שלום לכולם. בסרטון הבא אנחנו נלמד להכין מנדלה. לצורך התרגיל הזה אנחנו נצטרך דף חלק וטוש שחור או עט שחור. אני מעדיפה להשתמש בעט שחור שהוא קצת עבה. אז נתחיל. אנחנו מתחילים עם הצורה שהיא בעצם נקודה במרכז הדף. את הנקודה הזאת אנחנו נקיף בעיגול. ומכאן, אחרי שיש לנו את העיגול הזה, אנחנו יכולים לקחת את המנדלה שלנו להרבה כיוונים, כי הכל תלוי בצורות שנבחר. זה מה שמאפשר למנדלה הזאת, לשיטה הזאת, להיות מאוד אינטואיטיבית, מאפשרת בחירה, מאוד ייחודית. כל אחד שיוצר בשיטה הזאת, יוצר מנדלה ייחודית משלו. מסביב לעיגול אני בוחרת להמשיך עם קו. אני מציירת 6 קווים עם רווחים שווים, קווים באותו אורך. עכשיו אני מוסיפה את הצורה קשת. בין כל 2 קווים אני מוסיפה את הצורה. אז בעצם אנחנו עובדים באופן חזרתי וזהה ושווה, וזה מה שמאפשר איזושהי רגיעה ונכנסים למוד מדיטטיבי דרך התרגיל הזה. אני ממשיכה עם הצורה הבאה, שהיא קו ועיגול. ואני יוצאת עם הצורה הזאת מהאמצע של הקשתות. ומכל עיגול קטן אני יוצאת במעין V, צורה של V, כדי שזה יישאר סימטרי. אני יכולה לסמן מראש את הנקודת סיום של ה-V, ולהתחיל לצאת מהעיגולים הקטנים לנקודת הסיום. אני מוסיפה את הצורה המעוין בקצה של כל V. זה יכולה הייתה להיות כל צורה אחרת, זה פשוט בחירה שלי. אתם יכולים לקחת את זה לאיזה כיוון שאתם רוצים. ובעצם כמו שאתם רואים, העיקרון כאן זה החזרתיות באופן זהה. עכשיו אני מוסיפה מעין קשת בענן בין הקווים האלה. אוקיי? הצורה הבאה שלי הולכת להיות צורה כזאת. ואני הולכת להוסיף אותה בין המעוינים. אז שוב, אני רוצה שזה יצא לי יחסית סימטרי, אז אני מראש קובעת את נקודות הסיום. רואה אם אני רוצה לתקן פה משהו. ומתחילה.
אז מהקצה של המעוין אני יוצאת עם קו שהוא קצת מעוקל ויוצרת כאן סלסול וחזרה למעוין הבא. אוקיי. ועכשיו לפני שאני ממשיכה, אני רוצה באזור הזה שנוצרו כמו אליפסות קטנות, להוסיף עלי כותרת, מעין פרח כזה. ושוב אני משתמשת בצורה הזו של קו ונקודה מהקצה של המעוינים. ואני בוחרת לסיים את המנדלה שוב עם הצורה של קשת. בין כל פרח לעיגול אני יוצרת קשת. בעצם זה יוצר מעין סיום של מנדלה בצורה שהיא קצת כמו של פרח. אפשר גם לבחור לסיים את זה לקחת צלחת ולסיים את זה מסביב בעיגול, לסרטט מסביב לצלחת. יש אין סוף אפשרויות. זה יכול להסתיים ככה, אני יכולה גם להוסיף פרטים קטנים, למשל כאן בקווים, אני יכולה לקחת את זה למקום של עלים. אתם בוחרים מתי המנדלה שלכם בעצם מסתיימת, מהבחינה הצורנית שלה. וכמובן שאנחנו יכולים להשאיר את זה ככה שחור לבן, וגם אפשר להוסיף צבעים ולהתחיל בעצם לצבוע את המנדלה. אני בוחרת לעשות נקודה בתוך הכוכבים, בתוך המעוינים. ואני יכולה לבחור לסיים את המנדלה במעין כמו מלמלות קטנות, קשתות קטנות מסביב להכל. תשימו לב, מתחילת התרגיל, אם התרגיל הזה, היצירה של המנדלה, גרמה לכם לאיזשהו רוגע או פוקוס, או לא לחשוב על דברים אחרים, אלא רק על המנדלה. בעצם איך זה השפיע עליכם? האם זה יכול להיות כלי לרגיעה, ויסות עצמי, כלי למיקוד? אם יש לכם כל מיני מחשבות שמעוררות מתח, אז איזשהו כלי שיכול ככה לגרום לכם להפסיק לחשוב על את המחשבות האלה ולהתרכז במשהו אחר שהוא מאוד מאפשר פוקוס ומיקוד כמו המנדלה. וזהו, אז זו הייתה המנדלה שלנו להיום. אתם מוזמנים להמשיך ולצבוע וליצור אין סוף וריאציות של מנדלות. להתראות.